את הרעיון הזה שאני אומר מתוך טקסט של רבי נחמן, שם אומר, על ידי אמונה מגיעים לערך אפיים. ערך אפיים בדרך כלל זה בעברית מתפרש כסבלנות. אצל רבי נחמן הביטוי ערך אפיים מתפרש, זה סבלנות הנובעת מהאמונה. זה סבלנות הנובעת מהשגחה. אומר, אדם שזוכה למתנה הזו של ערך אפיים, החיים שלו מקבלים מימד קיומי חגיגי יותר. הוא אומר, על אותו אדם, הוא עושה את שלו ולא אכפת לו כלל. פה צריך לומר בסוגיים שרבי נחמן אומר לא אכפת לו, אין הכוונה זלזול. בשפה, בעברית העכשווית, שאומרים על מישהו לא אכפת לו, זה כמו זלזול או אדישות. אצל רבי נחמן לא אכפת לו, זה הרפיה. האדם עושה את שלו, עושה את תפקידו, עושה את משימתו, והוא מרפא מהתוצאות, הוא לא בלחץ, איך הביקורת תגיב על זה. הוא עושה את המיטב שלו. בכל הזדמנות הוא עושה את המיטב, רק משם הוא בהרפיה. אז על הביטוי הזה, עושה את שלו ולא אכפת לו, שזה הפרי של ערך אפיים, שזה הפרי של האמונה, אז יש בעצם ארבע אפשרויות, אפשר להגיד, עושה את שלו ואכפת לו, עושה את שלו ולא אכפת לו, לא עושה את שלו ואכפת לו, לא עושה את שלו ולא אכפת לו. בעצם זה שהוא אמר שני ביטויים, אז בנינו ארבע אופציות שונות. בעצם ארבע האופציות להתייחסות לחיים. עושה את שלו ואכפת לו, זה איש מקצוע פדנט, אבל מה? סגולה בדוקה לאולקוס. עושה את שלו ואכפת לו. הוא בלחץ על התוצאה, הוא בלחץ שכל דבר יצא בדיוק כפי רצונותיו וציפיותיו. אין לו הרפיה, וכשדברים לא מתנהלים כפי רצונו, אז יש הרבה כעס, הרבה מתח, ועוד מינים שכאלו. האפשרות השנייה, עליה דיברנו, ואיתה נחתום את הדברים שזה עושה את שלו ולא אכפת לו. עוד מעט נחזור על זה. האפשרות השלישית, זה לא עושה את שלו ואכפת לו. זה בן אדם עם מודעות מאוד גבוהה. זה בן אדם עם רגישות נפלאה. אבל בגלל שהוא כל כך מודע וחפץ בשלמות, הוא פשוט משותק. הוא לא עושה את שלו, אבל אכפת לו, הוא סובל, הוא ביקורתי על כולם, ביקורתי על עצמו, הוא יודע איך בדיוק דברים צריכים להיראות על הצד היותר טוב, אבל בגלל שאין לו דרך להגיע לשלמות הזו, הוא בכלל לא עושה את אפילו את מה שהוא יכול. האפשרות הרביעית זה ייאוש גמור, זה לא עושה את שלו ולא אכפת לו. הוא כבר עדיף, זה לא כואב לו, רק שזה לא כואב לו מרוב שהלב נסגר מפגיעות ארוכת טווח. עכשיו נחזור אל המקום הרצוי, שזה הפרי של ערך אפיים, שזה הפרי של האמונה, זה נקרא עושה את שלו ולא אכפת לו. אז הביטוי עושה את שלו הוא רחב, הוא יכול לגעת בנפש מכיוונים שונים. עושה את שלו זה גם, הכוונה היא לפי כוחותיי, לפי מידתי, ועושה את שלו זה גם מה ששייך להתמקצעות שלי, לנושא שאני מבין בו. הוא עושה את שלו, גם במידה שהוא יכול, וגם במידה ששייכת אליו, ולא אכפת לו במובן שהוא בהרפיה ובנינוחות. אז הנה, על האמונה שיש בה גדילה וצמיחה, שמובילה לערך אפיים ומובילה אותנו לעשייה נעימה ונינוחה.